שלום חברים, היום אני אעשה פתיחת קופסה לאקסטרימר וויז. זה סטרימר חדש שהוא אנדרואיד בוקס מבית חברת אקסטרימר, ובואו נפתח אותו. הוא ארוז עדיין בשרינק לעסק. טוב, אז מה יש לנו פה? יש לנו פה את הסטרימר עצמו, את האנדרואיד בוקס. רואים? במנוילן, מצולפן. אוקיי, מה שאנחנו רואים זה את אנטנת הווי-פיי שלו. רואים שהיא יחסית גדולה למכשיר. נראה הכי גדולה מכל האנטנות שאקסטרימר הוציאו אי פעם למכשירים האלה. יש פה יציאת SPIDF, שזה יציאה דיגיטלית, שקע USB, שקע רשת, אתרנט, 1 ג'יגביט. יש פה מחבר של HDMI לטלוויזיה, וקונקטור AV, וקונקטור למתח, לחשמל שלו. מהצד אנחנו יכולים לראות גם קונקטור USB, רואים פה את חריץ שעושה reset, יש פה כפתור reset קטן, ויש פה את חריץ ה-SD, זה SD לא מיקרו SD, כמו שהיה במכשיר של האקסטרימר קודם. יש פה עוד משהו קטן, אבל זה נראה לי משהו שהוא סגור, אין לזה כל שימוש. בחזית אנחנו רואים את הלוגו של אקסטרימר ושל קודי, ויש פה את ה-LED, כנראה הוא דולק בצבע כחול שהוא דלוק, ובאדום שהוא במצב סטנדביי. כאן אין כלום. זה תחתית המכשיר, כמו שאפשר לראות, יש לו חריצים לתלייה על הקיר. פה אנחנו יכולים לראות את הדגם, וויז מיני אנדרואיד PC, אקסטרימר, HDMI 2, בלוטות' 4.1, וי-פיי, כל התקנים שיש היום, וג'יגביט LAN. זה מה שמסתתר לנו בתחתית. יש פה את השנאי החשמלי, יש לו מתאם שמתאים לשיטת החיבור החשמל פה בארץ, מגיע עם כבל HDMI ושלט. זה השלט, קצת דומה לשלט של האקסטרימר וונדר. יש לו פה את הגלגלת, יש פה כפתור מרכזי ל-OK, זה מקשי הניווט, מקש בית, מקש כיבוי והדלקה, מקש מיוט. יש פה עוד מקש שאני אבדוק ואראה מה זה, כרגע אני לא יכול לדעת, אולי יש לנו פה בתוך הספרון, אני תכף אבדוק. לא, בספרון אני לא רואה שום דבר שקשור לשלט. אפשר לבדוק אותו. זה כפתור back, זה כפתור העכבר, פלוס ומינוס לווליום. זהו,
שלט קטן, נראה איך התפקוד שלו באמת, הנה האינפרה האדום שלו. סוללות, סוללות לא מגיעות עם המכשיר, צריך לקנות סוללות. עם השלט, סליחה, לא מגיעות עם השלט. סוללות זה סוללות טריפל איי, זה הסוללות הקטנות יותר. וזהו, אני אבדוק אותו עם מערכות ההפעלה השונות, ואתן גם סקירה על הרמיקס, מערכת ההפעלה שנראית כמו מערכת חלונות, מדמה לנו שולחן עבודה רגיל. זה יהיה בסקירה הבאה. עד כאן, להתראות.